Happy day, light warriors. Zohar Naso, verse 5. Keden karoza kare be'alma. Deha idan hu litara leshabcha le lemalka. Ukeden tushbechan mitarin veit basmuta dechola ishtechach. Zekach ulake man deitar lezavga zivuga da. Kada tet safra vimina itar umechabka la. כדן זיווגה דחולה, השתכח כחדה. Verse 6. תח הזה, בשעתה דבני נשת דמיכין ותאמין תאמה דמותה, ונשמתה סלקה לאלה, קיימה באתר דקיימה, ואית בחינת על עובדה דעבדת כל יומה, וחדבין להו על פתקה. מי תאמה? בגין דנשמתה סלקה לאלה, ואסהידת על עובדוי דברנש. ועל כל מילה ומילה דנפיק מפומה. Verse 7. וחד, האם מילה דאפיק ברנש מפומה, איהי כדקה יאות, מילה קדישה דאורייתה וצלותה. האם מילה סלקה ובקה רקיעין, וקיימה באתר דקיימה, עד דעה ליליה, ונשמתה סלקה ואחיד להאם מילה, ועיל לה כמה מלכה. Verse 8. וחד היא מילה לב איהי כדקה יאות, ואיהי מילה ממילין בישין מלשנה בישה. האי מילה סלקה לאתר דסלקה, וכדי נדרשים האי מילה, והוא חובה עלי דברנש. עדה עוד הכתיב, משוכבת חקיך שמור פתחי פיך, ובגין כך אשרי אדם לא יחשוב אדוני לא עוון, אמתי כשאין ברוחו רמייה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.